וחטפתי קריזה ונפלי. טוב, והיום אנחנו הולכים לשחק טנקי אונליין, כמו תמיד. חולים על המשחק הזה. אוקיי, ועכשיו בואו תראו איך הורגים אותי. קודם כל, אם הורגים אותך, אז תברח, זה מטורף. אולי זה טעות. ירין? ירין, מה עושה? אבל אסור לשים את זה לנייד, זה של גוסטבו. ככה, ירין שם משהו לנייד. נורא ואיום. אני קיבלתי את השתי מקלדות פעם אחת לבית ספר ועוד כזה. וזה קורה. ומה קרה? אז כזה שמתי את המקלדת במקום שלי, המורה כתבה משהו במחשב, מחקתי לה. שתעבודה. סתם כתבתי 2 מילים. יקי, מה זה כזה במציאות? אמונה. היית פעם אחת מקלדת? היית פעם אחת מקלדת לבית ספר? כן. המורה עשה לך? לא, היא לא ידעה בכלל שחיברתי. סגו. זה היה מי שראתה? כן, ראתה שלך? רק הירין? לא? כן, ואז אני אמרתי לה, מה? בוא למשרד של המנהלת מיד. לא. לא רוצה. למה את מדברת ככה? אמרתי לה, תסתכל, סוחרים אותי כאילו אני קורבן. אבל שלא ראית, אבל נעלמתי. Dalla pareja mujer que son tabela ora cintura caratuja cintura cinta puntera pantura אחלה סרטונים יש דלה פפרה תנו לי עוד לייקים ללה לא, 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 לא. לא לא נכון לטבע המלך יש לו הגנה מפני קולות צבאיים, קולות תותחים. דיגיטל. תורה, והם לא רוצים לקחת אותו. די. אתה מדש. תעשה על מסך קטן. לא, מסך גדול. לא יודעת, האמת? יכול להיות שהם לא יודעים שזה מקבל את זה מאיתנו, אני לא יודעת. תקשיבי רגע, מי אמר לך? סליחה. אתה מקטין מסך. אתה לא מקטין את המסך. אני צריך עם 2 ריבועים. רגע, מה אתה עושים? ראיתי אותך. די, תכבה את העכבר הזה. מה עשית? שפלת? חמור. חמור. כנס סמוקי. תראה איך הוא כבר התחזק כנס סמוקי. תראה סמוקי התחזק. אלכס סמוקי. סמוקי קוראים לזה. סמוקי אבדה. קוראים לזה סמוקי לרובה הזה, לא סמוקי. על אותך הזה? כן, סמוקי. למה? לא סמוקי. למה קוראים לזה סמוקי? אני לא הבנתי איזה רובה אתם מתכוונים, חשבתי שזה שם של טנק. קוראים לזה שם של טנק. סמוקי. אתה לא מכיר את סמוקי? אתה לא יודע מי זה בוא נראה, אתה בדרגת מלך? לא. ראש שלו. ברור, אני לא אוהב לראות סרטים.
די! לא! די, שים את זה! שים את די! היי, כולם לא כדי סידה, אין אור. יש ידע. שים כבר עובר! די. אמא. די, שים רובד אדיר! שים רובד סמוקי. סמוקי! שים את סמוקי! סמוקי! שים את סמוקי! טנדר. קח איתי! קח! די, לא, אני שונא אותך. מה כמה סבל לך? שנוא עליך, אל תעשה חבריך. אבל יאללה, אני לא רוצה לבוא אליך יותר. אתה כיף. אל תבוא יותר, אל תבוא. תתפריך את הדבר שלך. נכון, אני לא רוצה לבוא. מה עכשיו? היי. שנוא עליך, אל תעשה חבריך. שנוא עליך, אל תעשה חבריך. תחזיר. מה אתם עושים שם? אני חושבת לסגור את המחשב, הוא תקשיבו. מפריע עם העכבר של הזה. אזהרה אחרונה. אתה חוזר? כן, יגיד, אזהרה אחרונה. אזהרה אחרונה לא בצד אחרי המנהלת. אז תן לי לשחק. לא רוצה. טוב, אני אגיד אותך למנהל. אבל אתה עושה צרות. סרור. מי אתה? שירים, ככה אתה תהיה פרו. אוי ולושי. שים סנופ. חכה את השיר, בטח. חכה שים סנופ דוג. בטח גרסולי. למה קשה? ברור שאני מכיר סנופ דוג. דה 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 דה. יוטיוב. אולי לעכבר ארור אחד. סנופ דוג. זה גם אתה. עכבר ארור. אתה, יא ביר. אתה. זה אנחנו כן נקליט. המכבים חנוכה, הצצה ראשונה. של היה נמחק לו הטנק והוא בכה, אתה יודע? נו, אבל כשאני מחקתי לך את הטנק אתה בכית. זה היה הטנק של אייל. מק. גם אתה בכית, קוקו. נכון. גם אתה בכית, היה זה היה זה קורה. היה אל תנשאר לו מק. של מק אייל. אחרי שתיים. זה היה הטנק של אייל בכלל. סנופ דוג, הנה. דה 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 דה. זה הראשון. נו, דה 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 דה. טן. דה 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 דה. מה זה? מה זה השיר הזה? עזוב, שים שיר. התחלת לשים את זה. זה קוריאה. הרמיקס בננה, מיניון, רמיקס בננה. רמיס בן. מה הדבר הזה? קפסי? בננה. פפאיה. מה מצחיק בזה? מה קרה בעולם הזה? מכיר את העולם הזה? אני צריכתי לעבוד דרך כאן. ואני עסקתי כאן גולדבוקס. נכון זה קשה? בסדר גמור. שאלה לגבי המשלוח ש... אתה יודע מה? בפינג פונג ירד גולדבוקס, ואני לא ידעתי איפה הוא. הוא חיפש בין השיחים. מאיפה הוא נמצא? באזור שמה, בצפון. לא בדרום. היי. מה? בעלה כותבת. מנה. באתר רשום באמת. בקריאת נשי. מיניון זה מגעיל. מיניונים.
אם אני אביא את זה למרגע הוא יגיד, יא מלך. די! זה תחבר. לא. רוצה להציג. מי לד? הנה, תראה אחד. אתה. אתה. די. אגב, זה פה, לראות. למה אתה אומר? אתה יכול לאיית לי את השם? רק 25 תוך רבע שעה. תוך 12 דקות. ברור שאני פה 25. אני רוצה כאן מהר. פה איזה דגל. סנופי, everyday. תסתכל. מאוד? אתה. תתחיל אתה. זה מראה מערך שלך. לא, זה אתה. אני לא תוקע. אתה לא תוקע, תגיד. פדריח. אין לך שום ריח. רואה? רק שזה לא אני. ואייל. זה אתה כל הזמן עושה בבית של סופי. אני גם לא אבין. יש ריח טוב. יש גיהנום באתר. זה אתה. גיהנום באתר. זה אתה. מה זה השיר הזה? לקם. לא ממני. זה סנופ דוג. זה לא סנופ דוג, לא נראה ככה. מי שהמציא את השיר סנופ דוג זהו? ככה הוא אתיופי? כן. הגיע הבלדר של צוות למשרד לקבלה, ובחור בשם ריקי, ביום שלישי בשעה הנה הבית שלי. 37, אני אשאר אותך בעוד עתיים המוזרת שקוראים לה בי. היה בחור היי, בשם ריקי, אין בי. למה לא רשת? הוא אומר לו לקבל את החבילה כי זה אתה. הוא אמר שהוא לא אוטו אני בית, שמתחיל. הוא לא יכול לקבל את החבילה. לא אכפת לי. כי אחר כך שים תחנת הרוח של ירושלים. לפרעה. שים את הדגל. אנטיז 101 מקום תחתון פה. הם אמורים היו לפתור את זה קריוס, למה יכולים להגיד בשם מספיק? אם אתה תראה תחנת הרוח של ירושלים אתה תתקרם. תחנת הרוח של ירושלים. היית חתרוח. זה כמו שמגיעים לפה היית תחנת רוח. סבתא שלי והם חוזרים פה בקבלה. רק אם היית תחנת רוח. היה וגם אפילו לא לב. היי, כמה זמן הסרט? גה. סנופ דוג. 1, 2, דובי. לעצור? טוב.